שלום לכולם, כאן אריאל ואח שלי אולי, תגיד היי. והיום אנחנו במיינקראפט. זה לא מרביץ ככה טוב, אז בואו נתחיל. טוב, וואו, התחלה טובה. וואו, איזה חזיר קמצן. לא תחזיר. יש לי אוכל. שיפ. האמצע של הטבע. יש שם פרה, אם ראית אותה. אני הולך להרוג את הפרה. פרה. אני קוראת עצמי. חנה. התחלה טובה דווקא. הנה, אנחנו כבר יכולים להכין מיטה אחת. וואו, יש פה מלא חיות. טוב, הנה, אני נותן לך את הבשר פרה. תן לי קרשי עץ. לא הכנתי כאלה. פה מאחור. נותן לי. קרשי עץ. יופי. תודה. הכנת קרפטינג טייבל? כן? כן, שים אותו. חכה שנייה, קח את זה. טיק. אני מכין מיטה. טוב, נכין ככה את מיטה שלך. נכין את הבית פה. קח את המיטה. נכין את הבית פה. טוב. שאלתי מה טוב. טוב, לא, נמדוד קצת. הכנתי לעצמי חרב וגם לך. הנה, קח חרב. טוב, אני לקחתי את הקרפטינג טייבל. בשביל... שיט. קח את זה. של פיקקס. כן. 2 אפילו. אני אחד לי אחד לך. אבל אנחנו עושים פה את הבית. למה פה? ככה, מרווח. וגם מתי שנמות נהיה פה. טוב, צודק. ג'רונימו, אני הורג חזיר. קח את זה. אוקיי, אני הורג את החזיר. יש פה עוד מה קרשי קורה? כן, אז תכין גם עוד לעצמך. 19. תכין לעצמך קרפטינג טייבל. למה? ככה. שלא נשים אחד לשני כל הזמן. כן, כן. למה אתה הולך? זה מיני צ'יקן. לא תחזור בכל. יש פה צ'יקן רגיל. גדול. אני אקח פרחים מבוגר. לבית. לא צריך פרחים, אנחנו גברים. לא משנה. עוד כבשה. לא, שיהיה יפה כאילו בבית. או בגינה. טוב. בכלל. עם מי אין לנו גינה? לא, שלא יהיה. לאיזה איש מודרני אין גינה בבית? לי. לנו. אז יש... פשוט בוא נבנה את הבית פה. טוב. יש פה כבשה.
נו, כבשה, אני רוצה להרוג אותך רק. לא אמרתי את זה. יש. עוד וול אחד אנחנו... וול. כן, צמר. עוד צמר אחד אנחנו יכולים להכין עוד מיטה. שלום לך, חזיר. זהו. חכה, אנחנו יכולים להכין עוד מיטה. אתה יכול להכין גרזן בשבילי? חשבתי שיש לך. איך יש לי? אני מחפש חמר. אבל אין לי קרפטינג טייבל. אני שובר. אנחנו יכולים להכין עוד מיטה. אבל לא. שיט, אני טובע. תעלה. הספקת? כן. יופי. אתה לא יודע לשרוט אפילו במיינקראפט, שזה קל. לשבור לך בלוק. לא, אני אשמור. אם ניפול פה, איפה הקרפטינג טייבל? למה אתה... טוב, שים הנה אותו. כך. אבל אתה לוקח אותו. אבל אנחנו יכולים להכין רק גרזן אחד. גרזן. או טובים. אתה הורג אותי. יש לי גם אור. וואי, אני חייב לאכול, אנחנו חייבים לחמם. תחצוב. אבל אין פה אבנים. לך תחצוב. אין פה אבנים. תחפש. טוב, יש פה צ'יקן בוגרת וגם חזיר בוגר. טוב, אז אני פשוט... אתה לקחת את הקרפטינג טייבל? לא. למה לא לקחת? תכין לעצמך את חפירה, נצטרך את כל הכלים. ברור שאת כל הכלים. כן, אנחנו צריכים... כן, בשביל לחקור. יואו, אין לי כבר שייט. כן, יהיה. רגע, בכלל אין לך? כן, בכלל אין. אני עכשיו קוראת. אני קוראת. אני אכין גם סטיקס. הנה זה פה. טוב, נחזור אליכם שנגמור את הבית. לא. כי לא צריך. למה? עד שנבנה את הבית? יפה. גם אין לי מקלות. אני זרקתי לך שם מקלות. איפה? זרקתי לך שם גם קרשי עץ. איפה? למה אתה לא אומר לי כלום? תכין גם לי. מה, את חפירה? כן. כולם. 1, 2. יכולתי להכין 10. מה? למה יש לי 2 גרזנים? זה מתפצל, גם לי זה התפצל פעם אחת. תן לי גרזן אחד. זה לא... פאק? תן לי. לא, זה החליף לי תן לי גרזן אחד. לא, גרזן אחד. מה? תן לי גרזן. הגרזן, האחרת אני נהפכה לגרזן, מה פאק? טוב, בוא נשען. תפוח. בוא נשען. תיקח את התפוח שלך. כן, ולהרג זה לא מסוכן בכלל. לא. בוא נשען. יופי. החבר שלי לימד אותי משהו. כלום? לא. זה כלום. טוב, לא משנה, אתה לא אוהב אותי. בתור אחים. ראיתי שם מקודם פרה, אבל היא נעלמה. הנה החור שגור התחלתי. מה, אתה לא... מה, אני לא מה? זה אבן. יופי. I
היי, ואנחנו עוד מעט גומרים את הסרטון. נתי לא אכפת לי. אלא הכנתי לעצמי. טוב, אילי, יש לי כבר 8, אז אני עולה כדי להכין... שנייה, אתה יודע. עוד כמה דקות יש לנו לסיים? עוד 4 דקות וכמה שניות. אתה עוד רוצה 4... לסיים עכשיו? לא צריך. קודם נכין תנור ונבנה קצת את הבית. למה אתה הולך לחפור על ההר הזה? אני מחמם, נו. איך אין לנו זה. מה? טוב. היינו שורפים את הגרזן. לא, מה יש לך? אכפת לי. אין לי גרזן, אבל תן לי גרזן אחד. שנייה. אני כבר גובר. אופס, זה שרף לי. מה יש? עשית את זה בכוונה. טוב, חדי, קח את זה. אבל כבר אכלתי. לא. את זה. טוב, מסיימים. לא, עוד כמה דקות. בא לי לסיים, בא לי לאכול גלידה. חכה. אפילו שאכלנו את זה לפני איזה 5 שעות. למי? תגיד לי, למי מהצופים אתה חושב שזה יהיה אכפת שאנחנו רוצים גלידה? לי. וואו. זה נאבד לי. יש פה חור של חפירה. כן, זה אני. אתה עשית. מה יש לך? טוב, נעשה פה את הבית הזה. אם עשית את החור הזה, זה באשמתך. לא, אני חוצב פה. כמה... חוצב! אני רוצה לשאול אותך משהו, אבל... מה אתה רוצה? מה? כמה... כמה אוכל מבושל יש לך? 1. שזה... זה חזיר מבושל. אז אני אתן לך עוד 2 סטייקים. לא צריך, אחר כך תן לי. עכשיו. אחר כך. עכשיו. טוב, לקחתי לך בטעות אבן. כשאני אומר לך, אחר כך זה אחר כך. טוב. כי אם אתה לא מקשיב לי, אני ארביץ. לא באמיתי, אבל במייקראפט. לא, די, בבקשה. אז הצופים לא יאהבו את זה. באמת טוב, לא אני יאהבו חושב את זה. שנסיים את זה פה. כן, באמת עשינו התחלה טובה. טוב, אז... הנה, בדיוק 6:20. יאללה. נו, אז... קלי. נתראה טוב, צופים, כאן נגמר הפרק שלנו במיינקראפט, ונתראה בסרטון הבא. ביי.